זמן שהיה, בריאה, פוריות, משפחה מרוקאית, גרעין יציב ועמיד, מסביבו כל היתר, ובלב המשפחה ניצבת דמות האם הגדולה, החזקה, הפוריה. הרגשתי צורך להוציא מבפנים מה זה משפחה בשבילי, שאני הכרתי במרוקו. רגע, אבא, תחכה, אבא. אתה חייב עכשיו, אנחנו יכולים לחכות הרבה, טוב? אתה עושה סיבוב והוא בכלל לא נעשה בהשאר. הוא ישר, בסדר. בסדר? צריך להתקדם לאט, טוב? בוא נתקדם לאט. אני אלך לאט. שהסיבוב יעשה בכל האופן. כשהייתי צריכה לעשות אותו, הרגשתי צורך לשתף את המשפחה שלי. הרגשתי ביצירה משותפת שאנחנו בראש אחד. וזה הרבה כוח, הרבה סיפוק ונחת. אני הופכת את זה כדי שזה יהיה באותו כיוון של החתיכה. יעל כובשת, חושפת בעוצמה וברכות, מחלצת מתוך הגוש הגדול מקבץ של צורות אנושיות מונומנטליות, מפקיעה מתוכו סימני נשיות, פוריות, ויטליות פורצת, משפחה כמו שהיא זוכרת מילדותה במרוקו. אני רואה פסלים, צורות בתוך בלוק, ואני צריכה רק לשחרר אותם. על כל צד של הקלקר אנחנו מציירות עינת ואני את הקונטור של הפסל. 1, 2, 3. בהגדלה של פסל קטן לממדים גדולים כמו המשפחה, אני צריכה לחשב כל נקודת גובה, כל הפרופילים וגם חלוקת המסות. וכל פעם שאני מורידה חלק מהפסל, עוד פעם אני מחשבת. Il faut prendre plus. Voilà. Ça chauffe, ça, non? Ouais, ça chauffe. Super. Tu es en train de couper du kebab? אחרי שהפסל גמור לגמרי, צריך להפוך אותו לשעווה. לפני שאני הופכת אותו לשעווה, אני חותכת אותו ל-268 חתיכות. זה ממש פועל. העבודה על פסל גדול היא עבודה סזיפית, קשה, בעיקר נפשית. בכל שלב בתהליך מגיעה יעל לשלמות הפסל, בידיעה שהוא נועד לפירוק, הרכבה ועיבוד מחדש, עד לשלמות. כי אי אפשר להציג את פסל בגודל כזה, אין תנורים כאלה גדולים. ניתן לחוש את זיקתה למורשת ילדותה של יעל. ידיה הם שמפקיעות, משייפות, מלטפות את החומר, מסמנות בטקסטורה, כתב בארמית, מספרי התפילה של אבא, רסיסי זיכרון ילדות במרוקו. אני רואה קווים שהולכים עם הטבע, וקווים בטבע הם מונומנטליים. אחרי כל הוויה דולורוזה הזאת, אני שקטה רק כשהפסל מגיע למקום, ואני רואה אותו בדיוק כמו שראיתי בדמיון,
המקום, האור, איך הוא מונח, ובעיקר שהוא מגיע בלי שום גם. משפחה, מבנה מופשט וכבד, זיכרון יציב ועמיד לעד על האדמה.